חברים, בנות, בני זוג, ברוכים הבאים לטקס קבלת תעודות של המחלקה למדעי המחשב באוניברסיטת בר אילן. אנחנו חוגגים היום לבוגרי תואר ראשון 3 שנים של השקעה מנטלית, פיזית ורוחנית, 3 שנים של לימוד של ספיגת ידע וערכים. לבוגרי תואר שני, 2 נוספות של העמקה והתמקצעות, וחלק מכם עסקו במחקר ואפילו פרסמו מאמרים. השנים האוניברסיטאות הן בדרך כלל עמוסות וצפופות, רצים לכיתות, למחשב, עומדים בלוחות זמנים להגשת עבודות. יש 20-30 דקות לתפוס איזה סנדוויץ' עד להרצאה הבאה. המרצה דיבר מהר מדי וחלמתי, צריך לבדוק האם מה שאמר מופיע במצגת באינטרנט. למבחן יש 30 דקות ונשארו לי 1.5 שעות של שאלות, צריך להירגע ולחשוב. אלו הן שנים מאושרות, שנים שבהם נפגשים באוניברסיטה עם סטודנטים וסטודנטים באותם מקצועות. חלקם יישארו חברים לחיים, חלקם עם חוויות משותפות שישארו בזיכרון לנצח. לפני שנה היה גם הצעת נישואים במהלך הטקס הזה. מה נזכור מהן? את הדשא לפני בניין המחלקה, את קפה קרנף, את המחשבות. בסוף הצלחתי בבחינה הזאת שחשבתי שהיא קשה. יש פקטור, כמה שווים תרגילי הבית בשקלול הכולל, מה הממוצע שלי, כמה אני צריכה לקבל באוטומטים כדי לקבל מלגת מצטיין רקטור. ומעבר לחוויה ולהישג, זכיתם היום גם בתעודה שמקנה עבודה אטרקטיבית, אנשי מחשבים מבוקשים ביותר בשוק העבודה, עבודה מעניינת והתגמול הכספי מכובד. המחשב הראשון נבנה על ידי דוקטור ג'ון אטנסוף, וסטודנט המחקר שלו קליפורד ברי, לכן הוא נקרא מחשב ABC, בקולג' איווה סטייט, בין 1939 ל-1942. המחשב היה מסוגל לפתור עד 29 משוואות לינאריות, אחריו באו מחשבים אחרים, קולוסוס בבריטניה, Z3 בגרמניה והאניאק בארצות הברית. המחשב הראשון בישראל הוא הוויצר, שנבנה במכון ויצמן והתחיל לפעול ב-1955. המחשב נבנה לפי דרישתו של פרופסור חיים לייב פקריס, שהקים את המחלקה למתמטיקה שימושית במכון ויצמן. סבי האקדמי, כלומר המנחה של המנחה שלי, פרופסור פקריס, הוזמן לישראל למכון ויצמן על ידי נשיא המכון, ולעתיד נשיא המדינה פרופסור חיים ויצמן, להקים את המכון למתמטיקה. זאת מכיוון שעשה גם בגיאופיזיקה, ומדינת ישראל שיועה למיפוי שייתן לה סיכוי למציאת נפט. התנאי של פרופסור פקריס היה שיעמוד לרשותו מחשב כפי שהיה לו בפרינסטון. הוקמה הוועדה שכלכלה את אלברט איינשטיין, ג'ון פון ניומן, הנקרא אבי המחשב המודרני, ורוברט אופנהיימר, הנקרא אבי פצצת האטום. המחיר של המחשב היה אחוז ניכר מתקציב מכון ויצמן, בעצם אומרים 50%, ולכן היה צריך לוועדה שתחליט אם זה אפשרי ומעשי. התנגדותו של אלברט איינשטיין, מדוע ישראל הקטנה צריכה מחשב כזה חזק, נשארה במיעוט והמחשב נבנה. המחשב שימש לפתרון בעיות מדעיות, לחיזוי מזג אוויר וגם לצרכי צה"ל. היום אנשים כבר לא מתרגשים מכך שהמחשב יכול לפתור משוואות עם הרבה נעלמים. המחשב הגדול הזה, בעל היכולת החישובית המזערית, יחסית למחשבים מודרניים, יושב בקומת הקרקע של מכון ויצמן ומעלה אבק הרבה עשורים. הוא אינו מסוגל לחשב את מה שמאבדים בטלפון הסלולרי שלנו מסוגלים לחשב. הם חזקים עשרות אלפי מונים. המחשבים המסוגלים לחשב מסלולים של רקטות ולשלוח טיל יירוט נגד טיל אויב, כיפת ברזל, הינם בחזית החישוב הנוכחי. השילוב הטכנולוגי בין מתמטיקה, פיזיקה ומחשבים הינו ייחודי, ורק לפני מספר שנים היו ויכוחים אם מערכת כזאת יכולה אכן להיות מפותחת. אבל מדעי המחשב פרצה מתחום החישוב הנומרי לתחומים רבים, חלקם מפתיעים. את הסוכנים בבורסה מחליפים סוכנים ממוחשבים המסוגלים לבצע מסחר אלקטרוני. אחד העם כבר לא יושבים סוכני בורסה, וגם לא בבורסה באנגליה. מחשבים מסוגלים לקרוא ולהבין טקסט. אם כתבתי בהודעת דואר אלקטרוני שאני עומד לשלוח מסמך מצורף ולא שלחתי, אז גוגל בנימוס, או אולי בחטטנות, כי אני לא בטוח שאני רוצה שגוגל ינתח לי את ההודעות, ישאל אותי שמה שכחתי להכניס את המסמך שהבטחתי. שער האוניברסיטה מזהה את מספר הרכב שלי ונפתח בדרך כלל. ביציאה מהמדינה, מערכת ביומטרית מזהה את טביעת האצבעות שלי, וגם הכניסה לארצות הברית בצד השני. מחשבים מתוכננים כמעט לבינה מלאכותית, אנחנו קוראים לזה, משל עצמם. וירוסי מחשב מנסים לגנוב זהויות, לרגל אחרי פיתוח האטום בצד האיראני, ומומחי סייבר מנסים להגן עלינו מריגול ומווירוסים של הצד השני ושל הגרעינים. היום אתם מצטרפים למשפחה עצומה
של בוגרים במדעי המחשב הנמצאים בחזית הטכנולוגיה. חלקכם יבחרו בתכנות, חלק בניתוח ופיתוח מערכות, חלק יגיעו ללימוד. וחלק ימשיך ללמוד כאן ובמוסדות אחרים בתוארים גבוהים. אני מחפש אגב מסטרנט של דוקטורנטים. בוגרי האוניברסיטה במדעי המחשב אינם בעלי ידע רחב. גם אם יקננו לכם יכולת תכנות מרשימה, אתם יודעים הרבה גם על פיתוח מערכות, על המוגבלות התיאורטית והמעשית בכוח החישוב, מה שנקרא תיאוריה של מדעי המחשב. אינכם בעלי ידע נרחב מתמטי, זה לא יהיה מפתיע לראות חלק מהאנשים כאן מקבלים תעודות היום בעוד כמה שנים כמובילי טכנולוגיה, כיזמים של סטארט-אפים, מפתחי אפליקציות וכמשקיעים. ההישג שלכם הוא גדול, ואני מקווה שגם הדרך אותה עשיתם כאן בשערי האוניברסיטה הייתה לכם נעימה. אני מברך את כולכם, הבוגרים, המשפחות, החברים, ומאחל לכם הצלחה רבה בהמשך. עכשיו אנחנו נחלק את התארים. כמו שאמרתי, אנחנו נחלק קודם תואר שני לפי סדר אלפביתי, ואחר כך תואר ראשון לפי סדר אלפביתי. אני מבקש לקרוא את השם שלכם לעלות ליד הבא. אורטל אהרון, תואר שני.